ערב טוב לכולם, נמצא לידי קובי פרץ האגדי. ערב טוב קובי פרץ. כולנו נרגשים, היו כמה קטעים בהופעה שלא הצלחנו להישאר אדישים. טוב, אלה שרקדו והשתוללו, בסדר, אבל גם בשקטים, ידעת איך לעשות את זה, אתה נסיך אמיתי, כל הכבוד, ברוך הבא ללוס אנג'לס, הקהילה נרגשת בגלל שאתה פה. איך, זה לא פעם ראשונה, איך ההרגשה? סיבוב חמישי או שישי שלי, את האמת, ב-LA, בכלל באמריקה. קהל כרגיל מדהים, יש פה קהל שרואים שהוא צמא למוזיקה הזאת ובכלל, ופשוט היה לי כיף. אנחנו שמחים לארח אותך פה, אנחנו נפעמים מהעובדה שאתה פה, ואני רוצה לשאול אותך שתי שאלות שאני שואלת את כל מי שאני מראיינת אותו. Alright. ספר לי מה הדבר הכי טוב שקרה לך בחיים. מה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים? א' כל זה כשנולד לי בן, אין דבר יותר מרגש, happy, מאושר, והמשפחה שלי שאנחנו ביחד, זה דבר, אין יותר טוב, אין יותר כיף מלהיות עם משפחה ביחד. מה החלום שלך, בלי הגבלה של זמן או כסף? אני כבר בתוך חלום. תשובה יפה. אני רוצה לקלף את שכבת המאצ'ו הזאת של קובי פרץ עם כל הלוק הזה והחליפות, את הנשמה האמיתית שיש בתוכך. התאמנו באותו חדר כושר ויש שם בחורה מבוגרת, פלפלית, צמחה כזאת, רצה ממקום למקום. יום אחד היא אומרת לי, בואי רגע, את יודעת שקובי פרץ הוא נשמה? הוא נשמה. פעם הוא ראה אותי מזיעה והלב שלי דפק, הוא רץ, הביא לי מים, את יודעת, הוא הלך וקנה לי מים. ככה היא סיפרה לי. אז אני באותו רגע כאילו, אוטומטית הראש שלי חושב בצורה אחרת. קודם כל אני חושב שאין רע, בזה שגבר צריך להיות מאצ'ו, זה אחד. שניים, אני זוכר שהייתה מישהי, אם אני לא טועה, אישה קצת טיפה מבוגרת. זה לא חדש שיש לי חולשה, גם ילדים, גם לנשים, אנשים בכלל מבוגרים. וכל פעם שאתה עושה הליכה, אז כן, הייתי הולך ככה לבן, נותן לה בקבוק מים. וכן, אני דווקא זוכר את זה. אני רוצה לדבר על איך שהופעת על הבמה. זה נראה כל כך טבעי, אבל בלב, הלב דופק, אתה עדיין מתרגש? זה אף פעם לא... לא יודע אם זה טבעי, זאת אומרת, כאילו... אני כבר שנים עוסק בזה, אבל... אני כל פעם מחדש מתרגש, ולא חושב איפה אני מופיע. ביום שאני אפסיק להתרגש, אני אפסיק לשיר. אני ראיתי והתרשמתי מהאנטראז' הגדול, הפמליה שהגיעה איתך, וביניהם דיוויד ממיאמי, והוא באמת דואג לך. אני גם הייתי מבסוטית עם דיוויד גבוה כזה, היה מסתובב איתי לכל מקום, שומר עליי, דיוויד, אני בא למיאמי. דיוויד הוא לא שומר, דיוויד הוא לא, דיוויד הוא מעבר, הוא כבר מעבר לחבר. דיוויד זה משפחה, זה חבר וזה אח. זה הכל ביחד, ודיוויד, כן, הוא חבר שאותי מלווה לכל הסיבוב. ועל דיוויד אני יכול לספר, אנחנו צריכים תוכנית שלמה, אבל אתה יודע, זה לא יספיק. דיוויד זה דיוויד וזה אח יקר בשבילי. מה היעד הבא בסיבוב הופעות הנוכחי? אני, את האמת מכאן, אני אמור להמשיך, כאילו, אחרי כל הטור בעצם, להיות גם באמריקה וגם בטורונטו ומונטריאול. אנחנו עושים לרומניה, מרומניה לצרפת. וואו, זה באמת סיבוב ארוך. מתי תראה את הילד פעם הבאה? חודש? אני אראה אותו. כן? יביאו לך אותו? סידרו אותך. כן, הכל בסדר. הבייבי שלי זה לפני הכל. יש לי שאלה כמעט בלתי אפשרית. מה השיר האהוב עליך? אז כמו שעכשיו אני אמר לך, איזה ילד הכי אהוב עלייך. את יכולה להגיד? טוב, טופ 3.
השלושה הכי... יש לך עכשיו 10 ילדים, אוקיי? מה תגידי? איזה... שלושה ילדים הכי אהובים? כל שיר זה שיר, זה שיר בפני עצמו. קובי, אני יודעת שגדלת בתל אביב רוב חייך. אז החגיגות והמסיבות, זה חלק בלתי נפרד מהחיים שלך, אבל באיזה שלב אתה בחיים עכשיו? נרגעת, אתה איש משפחה? שלב שאנחנו אומרים, לפמליה. באיזה שלב שאתה אוהב? אין יותר תענוג מזה. ספר לי סיפור קצר וקולע על ילדות מטורפת בתל אביב. אנחנו צריכים עוד כמעט שתי קלטות בשביל זה. זה קשה לשלוף את זה. אז ספר לנו מה אתה חושב ככה על הקהילה, איך הרגשת עם הקהילה, הזמנת חלק לרקוד על הבמה את הסלסה, איך הרגשת את הווייב מהקהילה בלוס אנג'לס? אני אוהב תמיד לעשות דברים שהם לא שגרתיים, אבל לא רק לבוא ולהופיע ולשיר את השירים וללכת. אני כל פעם מחפש משהו שלא עשיתי בעבר או שכן, או דברים לא שגרתיים. ושוב פעם, אני כאן פעם חמישית, וכיף כאן, מדהים פה. במיוחד למשפחת ציבוני שגם ירחו אותנו. אחריימה, קיבלת את אחריימה? קיבלתי את כל הטוב שבעולם. אוקיי, אנחנו נודה לך על הרעיון הזה, תודה רבה, ערב טוב, ושתבוא לבקר אותנו במהרה, אמן. בריאות, בשמחות, בכל השאר זה בונוס. יישר כוח, ביי, תודה.